בשבוע החולף התכנסו ארגוני תרבות בהבימה להקמת המטה להצלת התרבות בישראל. המטרה, לפעול להרחבת תקציב התרבות כך שחלקו היחסי מתקציב המדינה יהיה 1%, כמו במרבית מדינות אירופה. אולם יום למחרת התכנסו היוצרים המזרחיים וטענו שגם חלקיק האחוז המתוקצב כיום מפלה אותם, וכי 97% מהתרבות המסובסדת בישראל בכל ערב נתון היא תרבות אירופאית וצפון אמריקאית. מנהל התרבות בוחר לתת כסף לאנשים שמגיעים מהמרכז להקים תיאטרון בפריפריה, כמו שקרה בדימונה. במקום להקים מנהיגות מתוך דימונה, לתת לאנשים שם את הכסף בשביל להקים תיאטרון, הוא מביא חבר'ה תל אביבים. ואת האומנות והתרבות המזרחית דחקו לקטגוריות שבשוליים, קטגוריות של פולקלור, של מורשת או של תרבות תורנית. לבד מהסטיגמה על תרבות מזרחית כנחותה ולא איכותית, היוצרים העידו על הקשיים שמייצרים הקריטריונים לתקצוב. קיום עצמאי משך שנתיים טרם הגשת הבקשה לתמיכה, הוכחה על מקורות כספיים נוספים, והמורכבות בעצם תהליך הגשת הבקשה דרך מערכת המחשוב הממשלתית מרכבה. ההימחצות בין שיני המערכת והרמה שהיא בנויה לסנן, להדוף, כמו השומר האכזרי בטירה של קפקא, לעולם לא באמת ניתן לחדור להבנת הבירוקרטיה שהמנגנון שלה בנוי כך לחזק את מה שמוגדר תרבות בהי הידיעה ולזרוק פירורים בתהליך מעומעם ולא שקוף שאינו מכיל אותנו כלקטורים וכשופטים של התרבות שלנו. הסיפור הזה שבשערי הכניסה עומד איזה שומר סף עם מפתח ולא נותן למישהו להיכנס, זה פשוט טענה מגוחכת ולא רצינית. שרת התרבות הובילה מהפכה בפריפריה שמדברת על זה שהתרבות לא תתנקז רק במדינת תל אביב. לא לחינם יש פריחה תרבותית משגשגת בבאר שבע, בחיפה, בדימונה, בקריית שמונה, אקו. ויאמרו אנשי מנהל התרבות, אבל מה אתם רוצים? הנה בעשור האחרון יש גופים שהגישו בקשות וקיבלו תקציבים והתקדמו. והם צודקים. יש כמה גופים כאלה. והדוגמה המוצלחת ביותר היא התזמורת האנדלוסית שבנתה מודל ומסורת לתפארת, כך שאנחנו בעצם לא יכולים לדמיין את הנוף התרבותי של ישראל בלעדיהם. אבל מה לעשות? זה מעט. זה מעט מאוד גופים שהצליחו לעבור את המסוכות האלה. אכן לאחרונה משרד התרבות פעל רבות בהפניית תקציבים לפריפריה ובתמיכה באמנים מרקעים מגוונים. אך הדוברים בערב הזה הצביעו על קיומם של מנגנונים בלתי נראים ועמוקים יותר, שמשעתקים את אי השוויון בחלוקת משאבי התרבות מתוך העמדה הצנטרו-אירופית.